הרשת החברתית טרפה את הקלפים בכל מה שקשור לנושא של לשון הרע. לפעמים לאנשים נדמה שהיד ככה קלה על המקלדת, שזה לא יעשה יותר מדי, שזה עובר ליד, אלא שאז לפעמים מגיעה תביעה שמראה שקודם כל מצפונית אולי היה כדאי לחשוב על זה, אבל בכל מקרה, כספית או מבחינה אחרת, היה כדאי לחשוב על זה שוב. איתנו בנושא הבוקר עורך הדין חגי אורגד, מומחה לדיני לשון הרע. שלום, שלום. בוקר טוב. אנחנו שומעים הרבה בוקר וערב על אם זה בעיתונות, אם זה בין כוכבי רשת, אם זה בין אנשים, שבגלל ציוץ או פוסט או קינה אותו, הוא אמר עליו וכדומה, וזה תביעות שמתגלגלות לעשרות, אולי מאות אלפי שקלים. כן, כי גם לפעמים אנשים עוברים כל גבול. אכן כן. אז תראו, התופעה של לשון הרע ברשתות החברתיות זה ממש נגע שפשע בחברה שלנו. כן. למה? מכיוון שבאמת האצבע קלה על המקלדת. אני יכול לשבת היום עם כוס קפה או בלי כוס קפה, ולכתוב פוסט בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק-טוק, בטלגרם, ופשוט לעלות. לפעמים זה גם בעניין של איזשהו סרטון קצר שאני רוצה כביכול לפגוע במישהו. הבעיה העיקרית של הציבור, שהוא לא תמיד מבין, וזו דעה שרווחת בציבור, הוא לא תמיד מבין שכאשר יש עילת תביעה באינסטגרם או בפייסבוק, זה לא אזור אקס-טריטוריאלי. כלומר, אם שם צמחה עילת תביעה לפי המבחנים, ואני לא אעלה עכשיו את הצופים בבית בעניין המבחנים המשפטיים, אבל אם שם צמחה עילת תביעה, זה מוצא דרכו לבית המשפט. והפיצויים נפסקים בעשרות רבות של אלפי שקלים, ולפעמים במאות רבות של אלפי שקלים, ואנשים פשוט לא יודעים לאן הם נכנסים. הרבה פעמים אומרים, את העלית תמונה, או אתה העלית סרטון מסוים, תהיה פתוח לביקורת, העלית את זה פומבית. נכון. אז ביקורת זה דבר שהוא לגיטימי, אם היא ביקורת אמת. אם היא ביקורת שהיא איננה אמת, ומטרתה לבזות, ומטרתה להשפיל, והיא איננה אמת... אבל זה לא סובייקטיבי? ביקורת, אמת, לא אמת, כאילו זה... כל אחד והאמת שלו. זה לא רק סובייקטיבי, לפעמים זה גם אמת עובדתית. אני אתן דוגמה, אומרים על X שהוא נוכל, כותבים על Y שהוא מכה את אשתו, בסדר? עכשיו, אם זה לא נכון, ורצו רק להשפיל, לבזות את אותו אדם שיש לו איתו אולי סכסוך עסקי, או אולי סכסוך בתחומים אחרים, זה בהחלט לשון הרע. עכשיו, זה לא עניין סובייקטיבי. אם עובדתית זה לא נכון, אז אתה לא יכול להעלות את זה, מכיוון שאובייקטיבית זה פשוט שקרי, זה פשוט לא נכון. מכיוון שחיים הוא מוות ביד הלשון, אז יש אולי ניסוחים שיכולים לדרדר אותך במדרון החלקלק הזה של לשון הרע, לעומת ניסוחים שמשאירים אותך עוד בתחום האפור? אם אתה כותב לכאורה. או לדעתי. כן. לזה אתם מתכוונים, נכון? לכאורה או לדעתי. בטח האיש הזה הוא כך וכך וכך עושה, או זה נראה מהדברים שהוא אולי הוא כך וכך עושה, זה הבדל משמעותי. זה הבדל משמעותי, נכון. אנחנו תמיד מדברים על זה גם בבתי המשפט, מה קורה עם אדם ששואל שאלה. הוא לא הניח עובדה לכאורה. תגידו, האם X הוא מרמת לקוחותיו? כן. האם Y הוא עבריין נמלט ממדינה אחרת? עצם זה שאני מוסיף סימן שאלה בסוף המשפט, לא מזקק את הדברים ולא מכשיר אותם. כי אם בסופו של דבר המסר, צריך לבחון את המסר. אם המסר בסופו של יום הוא מסר של לשון הרע, ואם המסר בסופו של יום הוא מבזה, הוא משפיל, והוא לא נכון, מכיוון שאם הוא נכון, ייתכן ויש לנו הגנה של אמת דיברתי. כן. ואז לא ניתן לתבוע, או שניתן לתבוע והתביעה תידחה. כן. אז במקרה הזה, אם יש לנו סימן שאלה בסוף משפט, זה בהחלט לא מכשיר את האמירה. והאמירה כזאת יכולה בהחלט למצוא את דרכה לבתי המשפט, ובתי המשפט, רבותיי, פוסקים, ופוסקים בסכומים גבוהים מאוד, מכיוון שזה מעוגן בחוק, זה מעוגן בפסיקה, ושכל אחד מאיתנו יחשוב מה היה קורה לו, אילו פתאום הייתה מגיעה איזו עלילה באינסטגרם, עליו. באמת דיברתי, זה לא המבחן היחיד, כי גם יש כאן עניין של זכות הציבור, או עניין לציבור. כי להוציא על מישהו שהוא בוגדני ברעייתו, זה יכול להיות אמת דיברתי, אבל למה חושפים אותי? זה אני לא איש ציבורי, נכון? אני לא מעניין. זה גם יכול להידרדר לתביעה ולזכות? אכן כן, יש כאן מספר מרכיבים, אבל ההגנה של אמת דיברתי, הרי מה רוב האנשים שנתבעים באים ואומרים לבית המשפט? הם אומרים, כן, אני כתבתי שהוא נוכל, אבל אני גם יוכיח שהוא נוכל. השאלה אם גם היה עניין לציבור שאתה תכתוב שהוא נוכל, כי אולי אתה רוצה להזהיר מישהו? כן. אולי היו דרכים אחרות להזהיר את הציבור? כן, הרי אחת המטרות של התגובות האלה זה שכולם יראו. מה לגבי כאלה שרואים, מסמנים לייק, או כותבים נכון, או כותבים אהבתי,
אותם גם אפשר לתבוע? את מכוונת לדעת גדולים. למה? מכיוון שבתי המשפט עוסקים בזה רבות. עכשיו, אדם ששיתף, או עשה לייק, או אדרבה, תגובה, זה יכול להוות לכשעצמו לשון הרע, מכיוון שהוא נתן במה נוספת. כשאני עושה לייק, אז אני למעשה מאדיר את הפרסום, אני למעשה מרחיב את התפוצה, וברגע שאני מרחיב את התפוצה, אני למעשה גרמתי נזק גדול יותר לשמו של אותו אדם. עכשיו, הייתה לנו מסעדה מאוד מפורסמת מאזור הצפון שאנחנו הצגנו, ושם נכתב שהיא משתמשת בפרודוקטים פגי תוקף, ואפילו הרחיקו לכת ואמרו שהם חלקם מסרטנים, עד כדי כך, ושזה גורם נזק ללקוחות, והמסעדה הזאת שמתהדרת בשם טוב ואוכל טעים, וכנראה לא בריא על פי הפרסומים, הגישה תביעה בסופו של יום, על מנת שהפרסומים יוסרו, על מנת שתהיה התנצלות, וגם פיצוי כספי, מכיוון שפשוט רואים במחזורים של המסעדה, ירידה דרסטית, אף אחד לא רוצה לאכול במסעדה כזאת. נגיד שגם עם כל זה, אם אנחנו לסיום, לפעמים הנזק כבר נעשה, אז שאנשים צריכים לחשוב טוב טוב לפני שהם כותבים משהו. זה נכון, אני אומר שזה נכון משני הכיוונים. זאת אומרת, שנייה לפני שאנחנו לוחצים על המקלידים במקלדת שלנו, תגובה או אמירת לשון הרע, אנחנו צריכים למעשה לחשוב פעמיים, וזה גם מגיע מהכיוון השני, כאשר כתבו עלינו, אנחנו צריכים להתגונן ולהגן על השם הטוב שלנו, ולתבוע, רבותיי, אם פגעו בשם הטוב שלכם, תתבעו. עורך הדין חגי אורגד, תודה רבה. תודה רבה לכם ובוקר טוב לכם ולצופים. תודה. 13